שומעים. אני רוצה לשאול אותך שאלה מעניינת. אמרת שהקדוש ברוך הוא יצר את העולם, יצר את האדם ונתן לו תורה. ואחר כך אמרת שהוא עזר ליהודים לצאת ממצרים. ונתן 12 שבטים דרכים, וכשהגיע הצבא של פרעה, כולם טבעו. מה עם השואה? רגע, אתה אומר שהרחמן הוא אדם טוב. הוא לא אדם בכלל. בחור טוב אתה מתכוון. לא, לא, דבר שאפשר לראות, אבל אתה אומר שהוא מרחם על כל אחד ואחד. נכון. עכשיו, אני אשאל אותך שאלה, איך זה יכול להיות שבמלחמת העולם השנייה, כאשר הגרמנים לקחו ילדים ולקחו צדיקים וחלפו להם את הפאות ורצחו אותם, האם הרחמן בעצמו לא רחם על כל האנשים האלה, לא אמר, יש ביניהם צדיקים? לפני שהוא רצה לשרוף לסדום ועמורה, הוא אמר, אין פה אף צדיק. שאלה יפה. ולכן אני באתי לשאול אותך את השאלה הזאת. תודה. עוד שאלה. בטח שיש עוד, אבל רק רגע. לא, זו שאלה יותר מעניינת. אפילו פרעה קיבל מכה, אחרי מכה נתנו לו רווח של שבוע. השאלה היא, מאין בן אדם שהוא לא דתי, שהוא רוצה לחזור בתשובה, מאין לו לדעת באמת שהנשמה עולה למעלה? מאין ההוכחה הזאת, האם חזרה פעם איזה נשמה ואמרה, אני חזרתי והיה ככה וככה וככה, עוד לא הוכח את זה. אף נשמה לא חזרה. מה השם שלך? שמי אבי. אבי או אברהם? אברהם. חזרת בתשובה. אברהם, שים לב. אני אגיד לך את האמת, אני לא דתי, שומר מסורת. רואים עליך. בטוח שרואים. אברהם, שים לב. אם אני עונה לך על שתי התשובות האלה, כן. אתה מקבל עליך ערב עול מלכות שמיים? אמא. תראה, לשכנע אותי זה קשה. נכון, לכן אני מבקש תמורה. אני מכבד אותך שאתה עורך פה באמון ואתה נותן הרצאה מעניינת, ואני באתי לשמוע את ההרצאה שלך. האם כבודו יקבל על עצמו עול מלכות שמיים? אתה רוצה ממני תשובות ישירות וגם אני מבקש תשובה ישירה. דיירקטלי. אני אגיד לך, אני בשלב זה רוצה לשמוע את התשובות. אני בשלב זה מעוניין לשמוע את תשובתך. עושים דיל או לא? בלי נהל. בלי נהל. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. גם אברהם בשאלתו נהייתה בדברו. ובכן אברהם, בפרק כ"ח בספר דברים, פרשת כי תבוא, פרשת התוכחה, מתוארת השואה לפרטי פרטים עד דק. זאת אומרת, התורה אמרה לנו מראש שכך יהיו פני הדברים. למה? בוא אני אקריא לך קטע קטן, בגלל שאתה אמרת בלי נדר, אז אני אתאמץ יותר. קללות. בברכות והיה אם שמוע תשמע בקול אדוני אלוהיך לשמוע לעשות את כל מצוותיו אשר אנוכי מצווך היום ונתנך אדוני אלוהיך עליון על כל גויי הארץ ובאו עליך כל הברכות האלה וסיגוך כי תשמע בקול אדוני אלוהיך ברוך אתה בעיר וברוך אתה בשדה ברוך פרי בטנך ופרי אדמתך ופרי בהמתך שגר אלפיך ועשתרות צונך ברוך תנאך ומשארתך, ברוך אתה בבואך וברוך אתה בצאתך. ייתן אדוני את אויביך קמים עליך ניגפים לפניך, בדרך אחד יצאו אליך ובשבעה דרכים ינוסו לפניך.
יצב השם איתך את הברכה באסמך ובכל משלח ידיך וברכך בארץ אשר אדוני אלוהיך נותן לך. הקימך השם לא לעם קדוש כאשר נשמע לך, כי תשמור את מצוות השם אלוקיך והלכת בדרכיו. וראו כל עמי הארץ כי שם השם נקרא עליך ויראו ממכה, ואותירך השם לטובה בפרי בטנך ובפרי מהמתך ובפרי אדמתך על האדמה שנשמע השם לאבותיך לתת לך. יפתח השם לך את אוצרו הטוב את השמיים, לתת מטר ארצך בעיתו ולברך את כל מעשי ידיך, והלווית גויים רבים ואתה לא תלווה, ונתנך השם לראש ולא לזנב, והיית רק למעלה ולא תהיה למטה, כי תשמע אל מצוות השם אלוקיך אשר אנוכי מצווך היום לשמור ולעשות, ולא תסור מכל הדברים אשר אנוכי מצווה אתכם היום, ימין ושמאל ללכת אחרי אלוהים אחרים לעובדם. כל הברכות האלה מובטחות אם תשמע בקול השם אלוקיך, כמו שהוא התכוון. לטובתך אתן לך ברכה עד בלי די. אבל אומר הקדוש ברוך הוא, והיה אם לא תשמע בקול השם אלוקיך לשמור לעשות את כל מצוותיו וחוקותיו, מסורתי זה לא מספיק, את כל מצוותיו וחוקותיו שאנוכי מצווך היום, ובאו עליך כל הכללות האלה והשיגוך, ארור אתה בעיר וארור אתה בשדה, ארור תנאך ומשארתך, ארור פרי בקנך ופרי אדמתך, שגר ענפך מה שאתה רוצונך, ארור אתה בבואיך וארור אתה בצאתך. ישלח השם בך את המערה, את המהומה ואת המגערת, בכל משלח ידך אשר תעשה, עד ישמדך ועד עבודך מהר, מפני רוע מעלליך אשר עזבתני. מספיק, אה? הקדוש ברוך הוא גם אומר מספיק למה שאנחנו עושים, ואנחנו לא מפסיקים, זה הבעיה. הלאה אומר, ידבק השם בך את הדבר עד כלותו אותך מעל האדמה אשר אתה בא שמה לרשתה. היו שקראו לברלין ירושלים, עד אשר אתה בא שמה לרשתה. יקחה השם בשחפת ובקדחת ובדלקת ובחרחור ובחרב ובשידפון ובירקון, ורדפוך עד עובדיך. יתנך השם ניגף לפני אויביך, בדרך אחת תצא אליו, ובשבעה דרכים. עוד לא איביך ואין לך מושיע, בניך ובנותיך נתונים לעם אחר, ועיניך רואות וחלות עליהם כל היום ואין לי על ידיך, והיית משוגע ממראה עיניך אשר תראה. יקחה השם בשחין רע על הברכיים על השוקיים אשר לא תוכל לרפא מכף רגלך ועד קודקודיך, והיית לשמה למשל ולשנינה בכל העמים אשר ינהגך השם שמה. בנים ובנות תוליד ולא יהיו לך כי ילכו בשבי. וכך ממשיכה התורה ומעריכה, ובאו עליך כל הכללות הלב ורדפוך והשיגוך. היו אנשים שהתחבאו מאחרי אותם גרמנים, והיטלר ימח שמו וזכרו אמר להם, לא, אתם לפני 3-4 דורות הייתם יהודים. זאת אומרת הכללות רדפו והשיגו כל אחד מי שנגזר עליו באותה גזרה. כי לא שמעת בקול השם אלוקיך לשמור מצוותיו וחוקותיו.